שלום לכם צופים יקרים. אנחנו בסדרה של סיפורים קטנים על אנשים גדולים. מה פשר הדבר סיפורים קטנים על אנשים גדולים? למה לא נספר סיפורים גדולים על אנשים גדולים? התשובה היא כזאת. סיפורים קטנים הם בעצם מעידים על האישיות של האדם, והם גם יכולים ללמד אותנו. כי כאשר אנחנו שומעים סיפורים מעוררי השראה, סיפורים יוצאי דופן, אנחנו אומרים לעצמנו, איפה אנחנו ואיפה הם? אותם גדולי ישראל, קדושי עליון, אנשים צדיקים וטהורים, כשברמתם הגבוהה הם הגיעו למה שהם הגיעו, אני איפה אני? אין לי שום סיכוי בכלל שאני אצליח להגיע למקום שבו הוא נמצא כעת, שהוא יכול לספר, שמספרים עליו סיפורים מהסוג הזה. כי הרי מה פירוש מספרים עליו סיפור מהסוג הזה? הרי אנחנו יודעים את הסיפור הידוע שבזמנו הייתה איזשהו עלילה על מרן החפץ חיים, קודש הקודשים החפץ חיים. אז בא עורך דין להעיד עליו עדות אופי, אז הוא אומר לשופט, אתה יודע מי זה החפץ חיים? אתה רוצה להבין מה זה? האיש הצדיק הזה, כשהוא לוקח מכתב, והוא שולח בידי בן אדם, אז בעיקרון הוא הפסיד את הדור הפולני, כי הדור הפולני עכשיו הפסיד את הבול, הוא לא רוצה להפסיד למדינה. אז כשהוא שולח מכתב על ידי בן אדם, הוא מוציא במגירה שלו בול של המדינה וקורע אותו. כלומר, הוא בעצם גורם לכך ש... הממשלה לא תפסיד בזה שהוא שלח כעת מכתב על ידי מישהו פרטי. השופט שומע את הדברים ואומר לו, תגיד לי, אתה מאמין לסיפור הזה? העורך דין אומר לו, האמת היא שאני לא מאמין. אבל מה לעשות שעליי ועליך לא מספרים כאלה סיפורים? עליי ועליך לא מספרים כאלה סיפורים. אם עליו מספרים כאלה סיפורים, הוא כנראה קשור לזה. אז שוב, שמדובר על סיפורים גדולים, מעוררי השראה, אנחנו אומרים לעצמנו, תראה, זה סיפור מדהים, אני באמת מלא הערצה לאותו אדם גדול. אני אבוא לקבר שלו להתפלל שם. אבל אם אתה שואל אותי מה אני מסיק מסקנות בעקבות זה, אני לא חושב שיש לי מה להסיק מסקנות, כי לצערי אינני בדרגתו, ואינני אפילו מתקרב לאצבע הקטנה של הרגל שלו. אז מה אני יכול ללמוד מזה? אבל סיפורים קטנים, שם אתה מגלה את האישיות המיוחדת של האדם דווקא בסיפורים הקטנים, ואני אסביר מיד למה. אבל יותר מכך, כל אחד מאיתנו יכול ליישם את זה. את אותם מעשים, את אותם סיפורים הקטנים, זה כבר כל אחד מאיתנו יכול לעשות. כי לא מדובר על אדם שעצר מטוס, שגילה מחלה, ששאמר לבן אדם כל מיני דברים לעשות נגד כל הרופאים ונגד כל מיני יועצים למיניהם, ובסופו של דבר באופן פלאי כל מה שהקדוש אמר יתקיים. לא, אלא מדובר בהתנהלות של היום-יום. ודווקא שם האדם נמדד, כי הנקודה הזאת היא נקודה מאוד גדולה, ואני רוצה להסביר למה. אם למשל דוגמה נשמע שבאיזה בית פרצה שם שריפה, ויש שם משפחה רחמנא ליצלן בתוך הבית, הרי כל אחד מאיתנו ייכנס לבית, ולתוך הלהבות כדי להציל ילדים ואת בני המשפחה. האם מישהו שאל אותנו, סליחה, אתה נכנס לתוך הבית, אתה יודע שיש סכנת חיים? אתה יודע שלא בטוח שאתה תצא מתוך הבית הזה? אולי חס וחלילה הבית יתמוטט עליך? אתה אומר, אין דבר כזה. כשהבית בוער בלהבות, אנחנו נכנסים ומצילים. אבל אם תשאל את אותו אחד, שיוצא החוצה, הטור בתהילה, הבגדים שלו שרופים, והוא עם קביעות, אבל בידיים שלו הוא מחזיק תינוק חי, שהצליח להציל אותו. הוא הטור תהילה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה צופים יקרים. האם אותו אחד שנכנס לתוך האש והציל ילד במסירות נפש, ילד שהוא לא קרוב משפחה שלו, אלא פשוט בהצילות נפשו ומסר נפשו כדי להציל את הילד, האם אותו אחד אנחנו בטוחים שגם בסופר הוא יוותר למי שנמצא לפניו בתור או בחנייה או ברחוב? האם זה בטוח שגם על משהו קטן, פיצ'פקס קטנים כאלה, בתור בבנק, האם גם שמה הוא יתנהג באצילות או במסירות נפש? לא בטוח. כי בהחלט יכול להיות שכשמדובר בסיפורים הירואיים, הבן אדם מוציא מעצמו את המיטב. אבל כשזה מגיע לדברים פשוטים, תור בבנק, חנייה, תור בסופר, דברים קטנים בעירייה או בכל מקום אחר, שבהם באים מבקשים לפעמים מאדם טובה, או שהוא יכול למנוע מריבה על ידי זה שהוא יוותר, שם הוא יכול ליפול. שם האישיות נמדדת. כי שם הוא לא יעטור תהילה, ושם לא כל אנשים יגידו, וואו, איך הצלחת לעשות דבר כזה? לא, בסדר,
חטאת, ויתרת. אבל כמו שאומרים, אלוקים נמצא בפרטים הקטנים, שם הנקודה האלוקית שבך נמצאת, שם אתה נמדד. ולכן דווקא בסיפורים הקטנים, שם אנחנו מגלים את גדלותם של גדולי ישראל מצד אחד, ומאידך כל אחד מאיתנו יכול ללמוד, לדבוק בדרכיהם. אז אני רוצה לפתוח בסיפור על אחד מגדולי ישראל, ממנהיגי הציבור, שומעי תורה ומצוות בשנים האחרונות, קראו לו, שמו, רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה. רבי שלמה זלמן אוירבך היה ראש ישיבת כל תורה, וממנהיגי הציבור שומרי תורה ומצוות, היה מקובל על כל הזרמים, הציבור הלטאי, הציבור החסידי, הציבור המזרחי והציבור הדתי-לאומי. היה מקובל על כולם והיה אהוב על כולם, והנהיג את הציבור מבחינה הלכתית והשקפתית. הסיפור עליו בעצם יש לו שני חלקים. החלק הראשון הוא סיפור ידוע ומפורסם, שבלוויה של הרבנית שלו, הרבנית אוירבך, כשהרב אוירבך היה ידוע בחייו בצורה מאוד מאוד בולטת, שהוא העריץ אותה בצורה יוצאת דופן, ודיבר אליה בכבוד עד כדי כך כשהוא היה מגיע מהישיבה לבית שלו. ברחוב הוא היה מסדר את החליפה שלו, מנקה את הלכלוכים הקטנים שיש לחליפה, והיה אומר לתלמיד שלו, אני הולך לפגוש כעת מלכה, אני נראה טוב, הזקן שלי נקי, מסודר, בפגישה יומיומית עם רעייתו. עם רעייתו, הוא רוצה להגיע מסודר ונקי. כידוע, שלא עלינו, כשבן הזוג נפטר, ובן הזוג מספיד אותו, או משתתף בלוויה, אם מדובר בבעל או באישה, או בהורים, אז בלוויה, בפרט לפני הקבורה, מבקשים סליחה מהנפטר. כי מטבע הדברים, לא ימלט שלא פגענו או זלזלנו או הצקנו, ואנחנו מבקשים סליחה מהרגע האחרון לפני שאנחנו נפרדים ממנו, שיסלח לנו. מרן הרב אוירבך עמד על הקבר של רעייתו, בנוכחות בני משפחתו, הרבנים הגדולים לבית אוירבך, בנוכחות אלפים, ואמר, בדרך כלל נוהגים, וכך צריך להיות, שברגע הפרידה מבקשים סליחה. הוא אומר, אני לא חושב, אם אני מנסה לשחזר, שקרה שפעם אחת בחיי הזוגיות שלנו, בעשרות השנים שחיינו ביחד, פגעתי בך. מדהים, מדהים. למה זה מדהים? כי הוא עומד ליד הילדים שלו. הילדים שלו עומדים לצידו. הבנים והבנות שלו עומדים לצידו. והם הרי יודעים, הם רואים מה שאנחנו לפעמים לא רואים. וכשעומד אבא שלהם ליד הילדים שלו, שנמצאים במצבים בבית הלחוצים ביותר שיש, כמו רגעים לפני כניסת שבת, לפני החג, זמנים לחוצים לפני חתונות וסתם זמנים. והם לפעמים רואים מצבים שלא נעימים, שאנחנו מדברים לא יפה או מעירים הערות פוגעניות. וכשליד הילדים שלו ברגע האמת, הוא אומר, לא פגעתי ברעייתי. זאת אומרת שהייתה פה זוגיות יוצא דופן. ולמה אני מספר את זה? כי זה לא הסיפור. זה סיפור גדול. אבל הוא כבר שייך לסיפורים הגדולים, זה לא שייך לסיפורים הקטנים. אני רוצה לספר על אותה פטירה, נקודה מאוד מעניינת, ששמעתי בן אדם שמכיר את האיש. הרב אוירבך, בימים האחרונים של רעייתו, בתקופת המחלה שלה בכלל, הוא היה צמוד אליה כל הזמן. וביום הפטירה, היא זכתה שהרב אוירבך בעלה יהיה לצידה. ברגעים האחרונים שלפני שנפרדה מן העולם, יחד עם בני משפחתה. ואז הגיע הרגע שהתחיל תהליך הכסיסה. ובסופו של דבר, היא עזבה את העולם עם אמירת שמה ישראל וכל מה שצריך לומר. הרב אוירבך עוזב את חדר של רעייתו. כשנכנס לחדר היא הייתה בחיים, כשיצא מהחדר רעייתו הלכה לבית עולמה. וחזל אומרים לנו, אין אישה מתה אלא לבעלה. אלא לבעלה. אין דבר יותר כאוב מזה. הוא עוזב את החדר יחד עם הילדים שלו, לבוא לבית שלו, להתחיל לארגן את הלוויה, לוויה המונית, הרבנית אוירבך. הוא יורד מהמעלית בבית חולים שערי צדק, כשהוא בעצם נקרא בתקן ההלכתי עונן, שהוא פטור כעת ממצוות עשה, הוא לא מתפלל, לא מברך, כי הוא עכשיו כל כולו מבולבל סביב האירוע הקשה שנחת עליו. אבל מה? לא כתוב לו על המצח. רעייתו נפטרה. הוא יוצא מהמעלית של הבית חולים, הוא נפגש עם תלמיד שלו,
התלמיד הזה דווקא הגיע בנסיבות משמחות. הוא ברגע זה רעייתו ילדה, והוא מאושר. ואת מי הוא רואה מולו? את הרב אוירבך. הדבר המתבקש, הוא אומר לו, הרב, מגיע לי מזל טוב. הרב מושיט את היד שלו, מה קרה? נולד לי בן. הרב מלטף לו את היד, מזל טוב, איך התרחשה הלידה, הכל בסדר, מה שלום התינוק, מה שלום היולדת, הכל נפלא, והרב מברך אותו שתזכה לגדלו לתורה, לחופה ולמעשים טובים. והבנים של הרב מסתכלים עליו ורומזים לו, זה לא הזמן עכשיו, אבל הרב אוירבך כאילו אין עולם, מדבר איתו ומברך אותו ונפרדים. ואז התלמיד ניגש לבנים, שאל אותם, קרה משהו, מה הפנים שלכם כאלה רציניות? אז הם מספרים לו שברגע זה רבנית אוירבך נפטרה. התלמיד תופס את הראש שלו, והרב היה מסוגל ברגעים האלו, ממש הרגע, הרגע, ממש ברגעים האלו, הרבנית נפטרה, והרב כעת מדבר איתי, כאילו אין עולם, עכשיו רק שמח בשמחתי. זה דבר מדהים מאין כמו. עכשיו, זה לא שהרב עצר מטוסים, ולא גילה מחלות, ולא הוריד גשמים. זאת פעולה שגרתית של יום-יום, שאתה מנסה להבין איך עושים דבר כזה. איך אפשר? הרי בדרך כלל אנחנו בחיים שלנו, אם אנחנו עצבנים, אז אנחנו עצבנים, אנחנו לא יכולים לחוץ כפתור, ופתאום שפוגשים מישהו, נפחים להיות נחמדים. גם אם כן זה משחק, זה לא אמיתי. פה הרב אוירבך היה איש שכולו אמת. איך הוא יכול פתאום לעבור, לעשות סוויץ' ולעבור למצב של לסמוך מהשמחה של השני? מה פשר הדבר הזה? חז"ל אומרים לנו, מה הגדרה של אדם חסיד? הגדרה של חסיד. צהלתו על פניו ואבלו בליבו. כלומר, אתה רוצה להגדיר אדם בעל שיעור קומה רוחנית, זה אדם שמסוגל לחייך בחוץ, לא חיוך מאולץ, חיוך אמיתי, ומאידך לחיות בו זמנית עם האבל שיש לו בלב. כלומר, אדם שהוא כאוב בעקבות איזה אסון או טרגדיה שנחתה עליו, מסוגל לאחסן את הכאב שלו בלב, ולטפל בכאב הזה לאט לאט כפי שצריך לטפל בכאב, ומאידך לחייך לאנשים אחרים, כי הם לא אמורים לסבול מזה שלא יש כעת טרגדיה. מה פשר הדבר הזה? איך עושים דבר כזה? איך חיים בצורה הזאת? אז אומרים לנו חז"ל כך. אם אנחנו נבין ונדע שבעצם עולם הרגשות שלנו הוא לא בנוי רק משחור ולבן, אלא אדם יכול להכיל גם את הצבעים האפורים, גם את הגוונים המעורבים, לא לחיות במצב של או שחור או לבן. כלומר, או שאני בשמחה, הולך לי בביזנס, הולך לי בחברה, הכל הולך לי בזוגיות, אז אני נחמד לכולם, לבעל המכולת, למנקי הרחובות, לבוס שלי, לעובדים שלי, לילדים שלי, כי אני נחמד. אבל אם יש לי מתח בזוגיות, אם יש לי מתח בעבודה, אז כולם יסבלו מזה. זאת אומרת, אין מצב שאני אהיה נחמד עם אמא שלי, ועכשיו אני במתח עבודה. כי אני עכשיו נמצא במצב זיפט, אז אני אהיה זיפט עם כולם. באים חזרנו לנו, לא. דע לך דבר אחד. יש לך את היכולת לתמרן ולדעת איך להכיל את שניהם בו זמנית. וזה אומר כך. זה בסדר וזה נכון וכך צריך להיות שאם כואב לך תכאב. אבל כעת כשאתה פוגש בן אדם, עליך לזכור ולדעת דבר אחד. שכאן בעולם הזה זה עולם הניסיונות. זה מסע התלאות. ואדם צריך ללמד את עצמו איך להכיל מצבים מורכבים. וכאשר אתה פוגש בן אדם שברוך השם לא הכל בסדר. אז עכשיו ברגע זה אתה עוזב רגע את הכאב שלך. ואתה מנסה לשמוח בשמחתו. כשאתה מנסה לשמוח בשמחתו, או להרגיש את מה שעובר עליו, אתה תהיה מסוגל להכיל מצבים מורכבים. שזה אומר כך, יש לך מתח בעבודה? יש לך הפסדים מהעבודה? קורה. אין איש עסקים שלא נמצא במצב הזה. הבוס שלך מלחיץ אותך, לוחץ אותך, או אותך? קורה. עכשיו, אבל יש לך בבית ילד, יש לך בבית ילד, שמחכה לחיוך חם של אבא. ללטיפה של אבא, להתעניינות. לא בא לי, לא בא לי. אני עכשיו, לא, אין לי חשק, לא לחיבוק ולא לנשיקה ולא לכלום. אני עכשיו במצב לחוץ גרוע בעבודה, אז אני גרוע בכל המקומות.
ואומר לך, לא, לא. הבן שלך לא צריך לסבול מזה שיש לך מתח בעבודה. ולכן אתה צריך באותם רגעים להגיד דבר אחד, עזוב את הכאב עכשיו. תשים את הכאב רגע בצד, קבל את הבן שלך, תלטף אותו, תחייך אליו, תנסה להיכנס לעולמו. זה גם יעזור לך שתוכל לצאת מהבעיות, כי תחיה גם את החלקים האחרים. אבל צריך לרצות את זה. וחז"ל מלמדים אותנו שאדם יכול לעשות את זה. אם תגיד אני לא יכול, אתה לא תוכל. אבל אם תגיד אני כן יכול, לעזוב רגע את הכאב ולנסות לחייך לשני. זה אפשרי. כל אחד מאיתנו יודע שזה אפשרי. מה, זה לא אפשרי? רק זה לא נוח. יותר נוח להישאר בתוך זה. אבל לא, אני אתאמץ, כי אם אני עם הבן שלי, אני אהיה איתו כעת. עכשיו הוא לא צריך לסבול מזה. לאחר מכן, אדם חוזר לכאב שלו. אבל באותם רגעים פוגש בן אדם, הוא עכשיו מנסה להיכנס לראש שלו. למה עובר עליו? הוא יוכל להכיל את זה. זה מה שנלמד מהרב אוירבך. הוא כעת נמצא בטרגדיה הקשה של החיים שלו. אבל הוא 60-70 שנה קודם לימד את עצמו איך לעשות את ההפרדה הזאת. הוא מקבל קהל בבית שלו. אנשים מספרים שם צרות נוראיות, מחלות קשות. אם הוא ייקח את הכאב הזה אליו לבית, הוא לא יחזיק מעמד. הוא יחזור הביתה. הוא ידבר עם אשתו. איזה חיים קשים, איזה צרות יש היום. אשתו מסכנה, היא אומרת, שמה, מה אני אשמה עכשיו? למה אני לא יכול עכשיו לדבר איתך שיחה אופטימית? אבל אם היא יודע לחצות את הלב, נגיד ככה, חצי מהלב אני נותן לעם ישראל, שומע את הצרות של אנשים, מעודד אותם, מתפלל עליהם, נותן להם כוח, זה חצי אחד. החצי השני, כאילו אין צרות, כאילו אין בעיות. עכשיו אני פוגש את אשתי, אני מחייך אליה. אני משוחח איתה על הדברים הנחמדים שלהם כאילו הם צרות. וזה מה שאלוקים רוצה מאיתנו. שנדע להכיל את המצבים האלה. לדעת לחיות בשני הכוחות האלה. כוח מצד אחד את הכוח של השתתפות בצער הזולת. והכוח השני לדעת גם לשמוח בשמחת חיים. כי אם לא נעשה את זה, אז אם נהיה כל כך ספונים בצער של הזולת, אנחנו ניכנס לדיכאון. ואז גם לא נוכל לעודד אנשים אחרים, צריכו לעודד אותנו. אבל רק אם נדע לעשות את ההבחנה הזאת, נוכל לחיות. קחו למשל רופא שמטפל במחלקות קשות בבית חולים. לכאורה, הוא או אי, אם זה רופא או רופאה, הם אמורים להיות אנשים בדיכאון כל היום. תחשבו על רופאים או אחיות במחלקה אונקולוגית. מה הם רואים כל היום? מי מדבר על אנשי החברה קדישה? הם אנשים שלכו על להיות אמורים להיות מאוד עצובים. אבא של איש בחברה קדישה. אבא שלי לא הביא את הסבל שהוא ראה בבית כברות לתוך הבית. היה בלוויה, השתתף בצורה הכי טובה שאפשר, הכי אמפתית, הכי מיוחדת, בצער המשפחות. אבל כעת הוא מגיע הביתה. אם הוא יקח את הצער של הבית כברות לתוך הבית שלו, הוא עצמו ימות, הוא לא יחזיק מעמד. לכן הנקודה היא שאדם צריך ללמוד איך להכיל מצבים מורכבים, לנסות להבין מה קורה אצל השני. ופה זה מוביל אותי לעוד סיפור. להיבדל לחיים טובים לרבי שחי איתנו. הרבי שחי איתנו, אני מדבר על הרבי מוישניץ. האדמור מוישניץ, רבי ישראל אגר שליטה. שהוא מנהיג הגדול של חסידות וישניץ בארץ ובעולם. יש לו אלפי חסידים. איש מיוחד ממנו. את הסיפור שמעתי מאדם שמכיר את בעל המעשה. ששמע את זה ממנו. כלומר לא כלי שלישי, כלי רביעי. הוא שמע את זה מפי בעל המעשה. הסיפור מלמד אותנו, נדבר איתכם על אדם שחי איתנו, מנהיג של אלפי חסידים, שכל ההכרעות הגדולות, הבינוניות והקשות נופלות על הכתפיים שלו. וכך הוא מספר. החתונות בחסידות וישניץ בלי עין הרע, יש מדי ערב 3 או 4 חתונות, לפעמים גם יותר. הרבי לא יכול להסתובב בכל החתונות. אז מה שעושים את החופה עושים בחצר של הרבי. ואחר מכן החתונה נעשית באולמי שמחה בכל מיני מקומות. אחד החסידים שלו, שחיתן את הבן שלו בחצר של האדמור, האדמור אומר לאבא של החתן, בגמר החופה, בלילה שהחתונה תסתיים, תתקשר אליי. עכשיו, החתונות אצל החסידים מסתיימות בסביבות 2-3 לפנות בוקר. כי אצל החסידים יש חלק מאוד מרגש בסוף החתונה שנקרא מצוות טנץ. זה חלק מאוד אינטימי של המשפחה שרוקדים ביחד ומספרים סיפורים של המשפחה. חלק מאוד מאוד מרגש. אומר לרבי, הרבי, החתונה תסתיים 2 לפנות בוקר, 3 לפנות בוקר. אומר לרבי, לא משנה, אני מבקש ממך, תתקשר אליי.
עכשיו, הרבי מסיים את קבלת הקהל שלו לפנות בוקר. זה יכול להיות באחד, זה יכול להיות בשתיים. אחר מכן הוא צריך לישון קצת, לחגור כוחות למחר. אז מאחורי החדר שלו יש שם את המזכיר שלו. יש שם תורנות של מזכירים. הם מקבלים שיחות מכל העולם. כי מתקשרים לרבי בארצות הברית, מכל מיני מדינות. ואם מדובר בפיקוח נפש, כלומר זה עניין של סכנת חיים, דופקים בדלת, מהירים את הרבי. אם לא פיקוח נפש, רושמים את הפרטים, חוזרים אליהם אחרי שהרבי ייתן את התשובה למחרת. הרבי אומר למזכיר שלו, תקשיב טוב, שפלוני הזה יתקשר, אם זה 2, 3, 4 לפנות בוקר, אל תשאל אותו למה. דפוק בדלת, תעיר אותי. אוקיי? הרבי מבקש, מבצע. אכן, ב-2:30 לפנות בוקר, דפיקות בדלת. יותר נכון, טלפון. הטלפון מתקשר. הטלפון מתקשר, זה אותו פלוני, הוא אומר לו, כן, בבקשה, אני מיד מעיר את הרבי. דופק בדלת, הרבי מתעורר, נוטה על ידיים, לוקח את השופרת של הטלפון. ועד הוא שומע שיחה. השיחה הזאת דיברו בקול, והמזכיר שומע את השיחה. זו שיחה שהייתה בקול, בשקט של הלילה, כולם שומעים. מה הרבי מדבר איתו? במשך חצי שעה הוא שואל אותו, איך הייתה החתונה? איך היה הצלם? איך הייתה התזמורת? איך היו המחותנים? איך היה האוכל? אנשים רקדו, זה הגיע, זה לא הגיע, זה היה שם, זה לא היה, איך הוא רקד, איך היה בסוף הטקס שנקרא מצווה טנץ, איך היה, זה היה מרגש, זה היה יפה, מה היה שם? שיחה אינפורמטיבית, סתמית, שיכולה לעשות גם למחרת בבוקר. זה לקח חצי שעה. המזכיר כבר לא יכל. כשהרבי סיים את השיחה, הוא אומר לו, רבי, אולי זה לא יפה שאני מתערב, אבל אני רוצה להבין. הרבי קיבל קהל היום אמונים. רבי למד תורה, ועכשיו הרבי הולך לישון כמה שעות. מה היה דחוף להעיר את הרבי בשביל זה? מה היה דחוף? מה היה קורה אם אותה שיחה הייתה מתנהלת ב-8 בבוקר אחרי תפילת שחרית? מה קרה? אמר לו, הרבי, תראה. אני לא יודע אם אתה זוכר או יודע, אבל האיש הזה הוא אלמן. אלמן. רעייתו נפטרה לא מזמן. אתמול הוא חיתן, לפני כמה שעות הוא חיתן, את הילד האחרון שלו. מה עושים זוג שחוזרים הביתה אחרי שמחתנים את הבן או את הבת? הם נרדמים מיד? ודאי שלא. הם יושבים ומספרים איך היה בחופה, ואיך היה עם זה, איזה יופי היה שם, וכמה היה פה, וכמה היה שם, איזה נחמד היה. משחזרים את כל האירוע. ואחרי ששחזרו את הכל, אפשר ללכת לישון. אומר לו הרבי, תראה, הוא מגיע לבית ריק, ריק. עד עכשיו עוד היה לו בן בבית, כעת הוא מחתן אותו. עם מי הוא ידבר? עם מי הוא ידבר? עם מי? אין לו עם מי לדבר, הוא ילך לבית כברות, הילדים שלו כולם התחתנו ברוך השם. אין לו אישה לדבר, אבל אני הרבי שלו. הדבר היחידי שאני יכול, זה לפחות להיות אוזן קשבת שלו, כי אני יודע שהוא לא ירדם. אז לכן נתתי לו לספר את הכל. ואני יודע אחרי שהוא סיפר את הכל, עכשיו הוא יכול לישון. זה בשבילי סיפור מעורר השראה, יותר מניסים גדולים וסיפורים של מלאכים וסיפורים. זה אנושיות. רבי שמניק קהילה של אלפים, למעלה מ-5,000 חסידים יש לו בלי עין הרע. והרבי הזה רגיש למצוקה של אלמן, להבין את ליבו, להבין את עולמו. זה דבר שמעורר השראה, וזה יכול ללמד כל אחד מאיתנו. בשביל זה לא צריך להיות רבי, צריך להיות רק בן אדם. הרבי מלמד אותנו שכדי להגיע לדרגה גבוהה, אתה נמדד בהבנה של האנשים הקטנים. זה נקרא סיפורים קטנים על האנשים גדולים. והסיפורים הקטנים האלה הם בעצם סיפורים גדולים, יכולים ללמד כל אחד מאיתנו לדעת להכיל מצבים מורכבים ולהיות רגישים לצער של הזולת או לשמחה של הזולת. אם נעשה את זה, זה נקרא שאנחנו הולכים בדרכם בדרך השם. כמו שנאמר, לעולם יהיה אדם. קודם כל להיות אדם, סידוך המנץ', להיות מנץ', להיות ג'נטלמן, להיות אדם רגיש לצרכים של הזולת. תודה רבה לכם, להשתתף. Thank you.